לילה טוב, מערכת העולם ואני החליטה בלילה הזה בין רביעי לחמישי, אתם תראו את הפרק הזה של הסדרה מחר בבוקר או בהמשך השבוע או מתי שתרצו בעתיד, אבל לא כרגע, אני לא מעלה את זה עדיין. בכל מקרה, השבוע החלטנו לבדוק בעצם איך זה בימינו, איך הנוער מרגיש. יש עכשיו את הבחינה במתמטיקה מחר, יש את הדיון הזה אם הם צריכים לשבת את 45 דקות לפני זה, אבל זה לא לשם המערכת שלחה אותי לבדוק. איך בעצם זה מרגיש להיות נער בימינו, אם באמת יש הבדל לעומת איך שכשאני הייתי נער. ניסיתי לשלוח את הכתב המשוטט שלנו כדי לברר, ובואו נראה את התוצאה. הפרק הזה מצלם אותי איתי בן ציטורי בטלפון החדש לו. איתי, תתחדש על הטלפון. תודה רבה. איזה טלפון זה? זה LGG חרטה. כן, אבל מה, תספר לי מה למשל על המצלמה, למה זה כזה שווה? למה זה כזה משנה אבל? אני רוצה לדבר שיחה טכנית כזאת, לדעת מה... אוקיי, אז... איזה ציוד אנחנו עובדים. אנחנו עובדים פה עם 13 מגה פיקסל, עם אוטופוקוס מקצועי ביותר. משהו לייזר כלשהו, אנחנו לא הכי מקצועיים פה. דול פלאש. וואו. זאת אומרת פלאש כפול בשפת הקודש. בלי כרגע אנחנו בלי פלאש, אנחנו באור, באוטו, אנחנו לא צריכים פלאש. אז שמעתי שאתה מתכוון להחזיר לי את הכסף, עכשיו אני בחובות. אתה בחובות על המכשיר. אני בחובות. כי אני עדיין מסתובב עם 2 מגה פיקסל עם טלפון מקרטון. אבל בסדר, מה לעשות? סמסונג קאקי. אבא הולך יחף זה נקרא. אבא הולך יחף. אני מודה לך שהשתתפת, האם לפני שאנחנו נפרדים פה מהציבור, אתה רוצה להגיד גם משהו על איך זה להיות נער בימינו במרכז תל אביב? זה טוב, זה לא טוב, זה נראה לך מגניב בימינו להיות נער, יותר קשה שיש את כל הציודים או לא? לדעתי להיות נער בימינו זה קשה כמו להיות נער בכל תקופה. לנו יש מידע יותר נגיש, אבל העולם הוא אותו עולם בעצם. נכון? יאללה, ניכנס פה לגולן. יאללה.